אני יודע שהיו תקופות קשות כשאת נלחמת על אהבה והם ויתרו בלי בעיות. לא סתם כולם אומרים אין אמונה מגברים, אז גם בי אין אמונה, פאק עזבי לא נפגשים. סתם אני מגזים, כי גם גברים יודעים איך זה מרגיש שאין תשוביש לחזור ללב שאוהבים. לא יודעים למה ציפית, אהבת או רימית, בוואטסאפ ובאינסטה זה נגמר, עשתה לה ויסטה. למה בכלל ניסית, למה בכלל ניסית ללגום את האהבה עד שאין רגש בכוסית. אף אחד בינינו לא נלחם על זיכרונות, אז מה שווה תמונה אם לא רואים שוב זה את זאת. שיספרו ההודעות, תשמרי את המתנות, לשרוף פה כל כיסא שבו נהגנו לבלות. מהדרך שעברנו נשארו רק יבלות, אז תסתכלי לי בעיניים לחפש את הדמעות.